שלום לכולם, אני דוד, מי שלא מכיר אותי עדיין. היום אנחנו נסתכל, או נעיף מבט, על שני משחקי חלל מאוד מאוד מעניינים שאני עוקב אחריהם בתקופה האחרונה. אחד מהם כבר הרבה מאוד זמן, ואחד מהם רק בתקופה האחרונה שמתי עליו עין. אז המשחק הראשון זה מה שאתם רואים עכשיו על המסך, קוראים לו סטאר סיטיזן, שזה משחק שהתחיל במקור בתור פרויקט בקיקסטארטר, שכמה חבר'ה עם סטודיו פרטי פתחו את זה בעצם, והציגו גמפליים ראשונים של זה. הוא קיבל עד היום... תרומות של 100 מיליון דולר מאנשים שקנו מראש את המשחק ואיך ש... שזה עובד זה בעצם אנשים שתורמים אז הם מקבלים גם תורמים זה בעצם לקנות את המשחק זה כמו pre order ומקבלים אולי ככל שנותנים יותר כסף מקבלים כל מיני חלליות מיוחדות וכל מיני דברים מיוחדים בתוך המשחק שלאחרים לא, יוכ... לא יהיה אפשרות להשיג אחרי שהמשחק יצא לאור אז זה משהו שמאוד חשוב לשים אליו לב בנוגע למשחק הזה יש, יש שם איזשהו אלמנט של pay to win כי מי שבעצם שילם מראש 200 דולר, 300 דולר, ויש אנשים כאלה ששילמו מראש סכומים כאלה בשביל להיות יותר חזקים במשחק, אני לא יודע. אבל מה שכן אני יודע לגבי המשחק הזה הוא נראה מטורף, יש לו גרפיקה next level, באמת עדיין לא ראיתי משהו כזה. אני יודע שזה לא, לא יהיה דאונגרייד מטורף, כי הם אומרים כבר מעכשיו, זה לא משחק שבנוי לקונסולות, זה משחק שהוא יהיה נטו ל-PC, אז לא יהיה להם באמת הסיבה לעשות את כל הדאונגריידים וכל החרא הזה, כי האנשים ש... שילמו עליו כסף כבר, הם מראש הבינו שהמשחק הזה הולך להיות דורשני לגבי דרישות מערכת וכל הדברים האלה. אז יש בו הרבה מאוד אלמנטים, בסדר? יש בו אלמנטים של FPS, יש בו אלמנטים של Vehicle Warfare, של חלליות אחד נגד השני, יש בו אלמנטים של טריידים. אתם יכולים להיות אה, לוחם, זאת אומרת להילחם בחלליות אחרות, או שאתם יכולים לקחת קריירה של סוחר שמעביר אה, סחורות מכוכבים, מכוכב אחד לכוכב אחר. וזה בעצם משחק כזה שבו למשל יש חללית שמעבירה סחורה מכוכב אחד לכוכב אחר, ואז באים חלליות של שודדים כאילו, ופשוט תוקפים את החללית הזאת וגונבים את כל מה שהיא סוחבת עליה בעצם. אז יש שם הרבה מאוד אופציות, זה די מדהים לראות את המשחק הזה וההתפתחות שלו. אה, על פי מה שהבנתי הם אמורים להכריז על היציאה של המשחק הזה מתישהו במהלך השנה הקרובה. 2016 זה השנה שבה הם יגידו לנו רק מה תאריך יציאה. זאת אומרת אני מעריך שזה יהיה במקרה הטוב סוף 2016, במקרה הפחות טוב איפשהו בשנת 2017. המשחק באמת נראה מבטיח ככה שזה משהו שאני כן ממליץ לעקוב אחריו. אמנם לא, לא הייתי קונה אותו מראש במקומכם, אבל אלו שכן קנו אני גם לא מאשים אותם כי זה באמת נראה משחק מאוד מאוד מגרה. המשחק הבא זה משחק שהוא מתרכז יותר בחלק של הסינגל פלייר, קוראים לו נורמנס no סקאי, שהמשחק הזה הוא מתרכז, שוב פעם, בחקר החלל וחקר כוכבים, אתם עוברים מכוכב לכוכב ובעצם אתם צריכים לגלות את כל הזנים וכל מיני החיות שיש ביקום, כמו שאתם רואים היקום הוא מקום מאוד מאוד גדול, יש, ככה המפתחים אמרו, אין סוף כוכבים, זאת אומרת שיש אין סוף סוגי בעלי חיים שיכולים להיווצר ואין סוף כוכבים והכל בעצם נוצר מחדש, כל כוכב שתגיעו זה יהיה חדש לחלוטין ולא משהו שאתם הכרתם מלפני כן. היקום הוא כמובן משהו שאין לו סוף, זאת אומרת אין למשחק, המטרה של המשחק היא בעיקרון להגיע למרכז היקום, אבל גם אחרי שתגיעו למרכז היקום זה... אין איזה משהו מיוחד שקורה, זה בעצם הגעתם לסוף ואתם יכולים להמשיך לחקור עוד ועוד ועוד כוכבים ולאסוף משאבים בשביל, שוב פעם, להמשיך להתקדם, לקנות חלליות יותר טובות, נשקים יותר טובים וכל מיני עזרים שיכולים לעזור לכם. עכשיו, מן הסתם, לא כל כוכב שתגיעו אליו יהיו בו בעלי חיים. יהיו כוכבים שכן, ויהיו כוכבים שנגיד הבעלי חיים יהיו מאוד פרימיטיביים או רק בעלי חיים חלשים וכולי, אבל יהיו גם כוכבים שבהם את, אתם תגיעו פתאום ואתם תראו... ציוויליזציות מפותחות של אנשים, כאילו לא אנשים, של בעלי חיים עם אה, אינטליגנציה כלשהי, שהיא יכולה להיות גבוהה משלכם, נמוכה משלכם, זאת אומרת אין לזה סוף באמת למה יכול לקרות במשחק הזה. כמו שאתם רואים, הסביבות גם הן מגוונות ויש המון המון... אזורים שונים וגלקסיות ולכל כוכב יש את הירח שלו ככה ש... או יהיה כמה ירחים או אפילו כמה שמשות כל מיני דברים הזויים שזה ממש ממש מגניב לראות יש סייקל של יום ולילה זאת אומרת אם תנחתו על החלק החשוך של הכוכב אתם תגלו בעצם שהגעתם למקום חשוך ללילה אתם הגעתם בשעה שהיא לילה באותו אזור שנחתתם בו זה מאוד מאוד מגניב, יש שערות ומזג אוויר ומלא מלא מערכות מיוחדות במשחק הזה. זה משהו שאני ללא ספק הולך... לבדוק אותו ולהסתכל עליו אחרי שהוא יצא. שוב פעם, לא מזמין מראש. ההזמנה מראש לזה כבר פתוחה בסטים למי שמתעניין. זו, מחיר, משחק במחיר מלא, 60 דולר. שוב פעם, אני ממשחקי של 60 דולר, אני כבר למדתי את הלקח לא פעם ולא פעמיים. אז אני אחכה שהמשחק יצא, אני אראה את הביקורות. למרות שכבר מעכשיו אנשים שמשחקים במשחק הזה, כל מיני אלפא טסטרים ובטא טסטרים, שבודקים, שבדקו את זה ונגעו בזה, אמרו שזה משחק מדהים ואפשר להוציא ממנו הרבה מאוד שעות למי שמחפש את זה. אז כן, זה עוד משחק ששווה לעקוב אחריו בתחום הזה. אם אתם מכירים משחקים דומים או משחקים מומלצים גם כן בתחום של החלל, אני מאוד מתעניין בזה בתקופה האחרונה, אז אני אשמח אם uh, ככה תשלחו לי בתגובות או תגידו לי בכללי מה דעתכם על המשחקים האלה, אם יש לכם מידע נוסף, כי אני באמת לא יודע מספיק על המשחקים האלה, אני באמת רוצה לדעת. זה דבר אחד. דבר שני, כמובן, כרגיל, לא לשכוח לסמן אם נהניתם מהסרטון הזה, ושיהיה לכם המשך יום טוב. אני שמח שאתם ממשיכים לבוא ולצפות. שיה Yada-bye.